טוב, היריבים שלי, היום אנחנו הולכים לפתוח את זה ולשתות פרדי. אוקיי. בואו נפתח בזה. אוקיי, יש לזה ריח נורא, תקשיבו לי, יש לזה ריח נורא רצח. אוקיי, בואו נפתח. יואו. טוב, יש הרבה. היה חיים ועל המוות. זה לא טעים. אני לא מבינה את הקטע של זה, כאילו. מה קקה? גם לטור. אני חושבת בטח מלא מיליון, שמה? לא, אתם רואים את זה אחרת. חכו רגע. הנה, עכשיו רואים יותר טוב. אני לא אתקזז, בואו נראה עכשיו. לא להתייחס לרעש שלמעלה. לא משנה, כבר לא. ומחכה. הקטע. אוי. טוב, זרקתי את זה לפח. זה אחד המגעילים. אבל נשארתי עם הברד שלי. תקשיבו, חשבתי שזה הקש ששותים ממנו, אבל אני ניסיתי לעשות כאילו ככה, כאילו שאני יכולה לשתות את זה ככה. ככה, ניסיתי כמה שעות יותר ככה. לא הצלחתי, טוב נגמר לי הסרטון, אז בואו נראה. 0! ביי.